הניסוי בטיל החדשני חץ 2 הוכתר בהצלחה. שלום לכתבנו חופר שמח. שלום גם לכם. חופר, אני מבינה שמדובר בפריצת דרך בתחום הצבאי. בהחלט. ברגע ששוגר טיל על ישראל, החץ 2 יטוס אוטומטית ויפגע בטיל התוקף. זו מהותה של תוכנית כיפת הברזל להגנה אבסולוטית על שמי ישראל. ואם יתקפו בהרבה טילים? אנחנו מוכנים גם לזה. במקרה כזה תופעל תוכנית בועת מתכת. קירות ענקיים ושקופים יזנקו מתוך האדמה ויהפכו את ישראל לשלפוחית ענק בלתי חדירה. הטילים פשוט יחליקו עליה. אמנם יהיה אסור לצאת, אבל מה יש לחפש בחוץ? אבל אז הם יתקפו עם כל הצבאות, ביבשה, מהים. רונית, הדאגה מיותרת. משרד הביטחון פיתח תוכנית מהפכנית שאנחנו מייצאים עכשיו גם לאירופה, כי הרי ברור שמתישהו המוסלמים יתנפלו גם עליהם. מה התוכנית? התוכנית נקראת עם האדמה, מנהרות ענק ייפתחו באופן אוטומטי וכל התושבים יחליקו פנימה במגלשות, שיסגרו עליהם מיד אחרי זה. לא כיף? אפשר לחיות ככה 100 שנים ולנהל חיים נורמליים. המוסלמים למעלה יחפשו אותנו עם החרבות ואנחנו נוכל לצחקק עליהם. אבל בשקט, שלא ישמעו. פשוט מדהים כל הטכנולוגיה הזאת. גם האמריקנים מתעניינים בזה אגב. למרות שהם די מצליחים בינתיים עם השיקופי רנטגן לתחתונים של נוסעים והמעקב הלווייני האישי אחרי כל אזרח שמדבר בטלפון. כן, אין ספק שבמערב נמצאים מיטב המוחות, וישראל היא כוח החלוץ. זה ממחיש את הפער הטכנולוגי העצום בין המזרח למערב. אנחנו 2 דורות קדימה. אבל לא כדאי לעשות את זה הפוך? מה זאת אומרת? זאת אומרת, במקום כיפות ברזל ורנטגן לתחתונים, להכות במשטרי הטרור באיראן ובסוריה. השתגעת, יש שם אזרחים. אלחנן, באמת.